שלום, שלום ניקה, שלום האור, שלום תואר, כמה זמן לא נפגשנו. ושלום גם לכל מי שצופה בנו עכשיו. אני טל, אני המורה של מאור ושל ניקה ושל תואר לבר ובת המצווה. לא נפגשנו כל כך הרבה זמן, וכנראה שגם לא נמשיך להיפגש בשבועות הקרובים. אז חשבתי לצלם לכם סרטון עם דברים שכבר למדנו. ושתוכלו קצת גם להיזכר בהם וגם להתאמן לקראת הטקס, ואני ממש ממש מקווה שאנחנו ניפגש בקרוב. אז מוכנים? יאללה, בואו נתחיל. דבר ראשון, איך אנחנו פותחים כל שיעור? אנחנו חובשים את הכיפה על הראש. אם לקחתם אתכם הביתה את הכיפה ואת הטלית, אתם יכולים עכשיו לחבוש את הכיפה על הראש. לאחר מכן, אנחנו מברכים כולנו על הברכה של התעטפות בטלית. יש לכם את הסידורים בבית, זה אני זוכרת. אז תפתחו אותם בעמוד 13, ואתם יכולים לראות את הברכה של ההתעטפות בטלית. בואו נברך ביחד. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. אז אחרי שכולכם התעטפתם, אנחנו נמשיך ונשיר את השיר שאנחנו שרים, את הברכה שלנו, בכל תחילת שיעור, והיא לעסוק בדברי תורה. אתם יכולים בסידור שלכם להגיע לעמוד 19, תדפדפו לעמוד 19, ובעמוד 19 יש לנו את הברכה של לעסוק בדברי תורה. אתם מוכנים? ביחד איתי. כל הכבוד, אתם מוזמנים לחזור לסרטון הזה ולהמשיך להתאמן על השיר שלנו. עכשיו אתם זוכרים שבמפגש האחרון שנפגשנו, אנחנו דיברנו על מצוות ואנחנו קיימנו מצווה. אנחנו הענקנו לשומר החמוד שלכם משלוח מנות. אבל לפני כן התחלנו ללמוד את ברכות העלייה לתורה, את הברכות שאתם בעצמכם תגידו בטקס בר ובת המצווה שלכם. אז חשבתי לתת לכם תזכורת קטנה לזה, שתוכלו גם להתאמן בבית. ברכות העלייה לתורה בסידור שלכם נמצאות בעמוד 57. אנחנו נפתח את עמוד 57. ונזכר שבברכת העלייה לתורה יש לנו את החלק שאתם אומרים, ויש גם את החלק שכל הקהל עונה לכם. אז בואו נזכר ביחד. אתם יכולים לעקוב ביחד איתי בסידור, ולהגיד את הברכה ביחד איתי. אז אתם אומרים, ברכו את אדוני המבורך, ואז כל הקהל וכל האורחים שלכם שהגיעו לטקס במיוחד בשבילכם, יענו לכם,
ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ואז תורכם שוב. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וכולם יענו לכם אמן. לאחר מכן נקרא בתורה, ואחרי שנסיים לקרוא בתורה יש לכם עוד ברכה שאותה אומרים אחרי הקריאה בתורה, והיא הולכת ככה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וכל הקהל יענה לכם אמן. אני מקווה שזו הייתה תזכורת נחמדה בשבילכם. רציתי לספר לכם שיש לכם גם משחק בטיימי טאג, שזו אפליקציה שאני אשלח לכם את הקישור אליה, ותוכלו גם דרך האפליקציה לתרגל את הברכות. אני אראה לכם פה את המשחק. אנחנו ניכנס לטיימי טאג, ותוכלו לראות שיש פה את המשחק, שאתם יכולים פשוט ללחוץ כל פעם על הברכה ולשמוע איך היא נשמעת. יש לכם את כל הברכות ותוכלו להמשיך לשמוע ולתרגל אותם. וחוץ מזה, בטיימי טאג יש המון המון משחקים שתוכלו גם על נושאים שלמדנו וגם על נושאים אחרים, ואני בטוחה שזה יכול מאוד מאוד לעניין אתכם להיכנס וקצת לשחק ולהיזכר בדברים שלמדנו גם בשיעורים הקודמים לקראת הטקס. עכשיו, לפני שאנחנו נסיים, וזה מוקדש לך, מאור, שמאוד מאוד אוהב את השיר הזה, אני אביא את ספר התורה, שאנחנו רגילים להוציא מארון הקודש בכל שיעור שלנו, וגם להחזיר אותו, ואני אשמיע לכם את השיר שאתם מאוד אוהבים, את תורה תורה, שבמיוחד מאור אוהב, ותוכלו ביחד איתו לרקוד גם בבית ולשמוח. אז אנחנו נשים רגע את השיר. הנה, אני כבר שמה אותו. מוכנים? אשלח לכם בהמשך עוד סרטונים, שנוכל ככה להמשיך להתראות לפחות דרך המסך. ואני אשמח גם אם אתם תוכלו לחזיר אליי סרטונים שלכם או סתם חיוך, שאני אזכר בכם וככה נראה שוב את פניכם. אני מאוד מאוד מתגעגעת ואני מקווה להיפגש בקרוב שוב. ביי!